Israeli police say at least two people were killed this morning when a bulldozer driver went on a rampage on a busy בכל ערב יום זיכרון אנו נפגשים כאן ישראלים ופלסטינים חברים חברות ומשפחות החיות יום יום את השכול והגעגוע כדי לזכור את הקורבנות תוך מבט מפוקח על העבר אבל גם על העתיד שמי רמי אלחנן לפני 13 שנים ביום חמישי הרביעי לספטמבר 97 אחר הצהריים איבדתי את ביתי סמדרי בפיגוע התאבדות ברחוב בן יהודה בירושלים שנרצחה סמדר נולדה אביר. אותו שם. זה רק סמל לילדים הפלסטינים והישראל. הקורבנות של השנאה והפחד. מלחמה אינה אסון טבע. מלחמה היא לעולם בחירה אנושית. בעומדנו כאן בשטח ההפקר, אנחנו זוכרים את מתינו ביחד, וקוראים ביחד לבחור בדרך אחרת. לשקל חייתנו למוסתקבליה, ולנקול, כפה ללחתל, כפה לדולם, נעם למוסתקבל מושרק.